היא נולדה במרוקו, וכמה חודשים לאחר מכן משפחתה החליטה לעלות לישראל. היא גדלה בשכונת בית וגן בירושלים, יש לה תואר ראשון במשפטים, ולמדה להיות טוענת רבנית. היא נשואה לרב חיים, אותו הכירה בלימודי המשפטים, ולהם 9 ילדים. היא החלה להרצות בסלון ביתה, והיום היא מרצה לאלפי נשים. היא כתבה ספרים והסדה את פרשה ואישה. ערב טוב לרבנית ימימה מזרחי. ערב טוב לעדן המרהיבה והמהממת. טוב, טוב, אנחנו באנו לדבר עלייך היום. אני כבר מזהירה אותך. אני מאוד מעריכה את זה שבאת אליי. אני יודעת שמלא רוצים שתבואו. ותתארחי אצלהם ומראיינו אותך ומבטיחים לך ובאת אליי. נכון. תאכלו את הלב. נכון. אני אוהבת את המקום שאת מדברת ממנו. הוא נכון, הוא בענבה. הוא אמיתי. הוא אמיתי. נכון. כן, זה באמת מאוד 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 מעריכה את זה. אז בכלל, בואי נתחיל רגע, איך התחלת? את התחלת בסלון הבית, היית בכלל עורכת דין באותה תקופה, והנה את נמצאת בסלון ביתך, מתחילה... איך כל זה קרה? אז אני זוכרת שהייתה בושה נורא גדולה, שהיו שואלים אותי מה פרשת השבוע, הייתי צריכה להביט בלוח או בגוגל, ואמרתי, ימימה, זה לא ייתכן. יתבעו אותך על זה, כי במשפטים את זה, ואת לומדת כל תצעיף, ואת מדברת בבית המשפט, ומה? ובמטריה שלך המהממת, את בכלל לא עסוקה. אז זה התחיל נורא קטן, אני ושכנה, בשם איה פריאלה מהממת, ואז הגיעה עוד שכנה ועוד אחת ועוד אחת, ואז הגיעה יקרת פרידמן עם הפסנתר, ועיניים שואלות, ואז השתלטתי על כל העסק. זה פשוט נהיה, וראיתי איזה צמא, כן. אבל בכלל אז באמת היית עורכת דין, ושמחת, כאילו, שמחת לעזוב את המקצוע? מאוד, ואני חושבת שהמקצוע מאוד שמח שעזבתי אותו. כי אני הייתי פשוט כישלון קולוסלי. אני נורא רציתי לעסוק בדיני אישות, ולעשות שלום בית, ולחבר בין בני זוג, אבל זה פשוט... כל אחד שדיבר פשוט, ליבי יצא אליו, הוא דיבר, הוא אמר, היא איומה, אמרתי, איזה מסכן, ואז היא דיברה, והיא אמרה, הוא היום ונורא, אמרתי, איזה מסכנה, פשוט רציתי ששניהם יצליחו. וזה גם תמיד כישלון, מפני שאם הם מתגרשים, את מרגישה תחושת עצב איומה. מזבח בוכה, אפילו כשצריך, וזה בסדר, וזו אופציה הלכתית. וכשהם נשארים יחד לא מאושרים, זה גם נורא. נכון. ואז אמרתי, ימימה, לכי למקום שתצליחי בו, פה את כישלון. שזה גם יפה לדעת מתי... את מקומך. טוב, נראה לי שבכלל היית צריכה לעבור את כל המסע הזה בשביל להכיר את בעלך. הרב חיים. הרב חיים, הכרתם, איך הכרתם? אז הוא למד שנה מעליי בפקולטה למשפטים. לא שראיתי מי הוא, האמת שהוא לא היה מגיע בכלל, הוא רק היה לוקח סיכומים מהחרשנים. ואז הוא הולך למזכירה של הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, שושי קראו לה, והוא אמר לה, תני לי את הטלפון שלה, והיא אמרה לו, מה פתאום, היא דוסית ואיזה. הוא לא היה דוס אז? לא. כלום? אני תמיד אומרת כלום. יו, אני מדהים. אני תמיד אומרת שהוא חזר בתשובה יום לפני שהוא טלפן אליי, ואז אמא שלי, שנורא רצתה להיפטר ממני כבר, אמרה לי, איך קוראים למחור הזה שמצצה? אמרתי לה, חיים. אבל אמא, הוא חוזר בתשובה, ואני לא רוצה, הם מטורללים, מי שהלך לפה גם ילך לשם. אז היא אמרה לי, השתגעת, קוראים לו חיים, סבא שלך עכשיו נפטר כמו לו חיים. זה סימן. זה סימן מהשמיים. ביי. ארזה הדברים וחיתנה אותי. אבל באמת, לא פחדת? תשמעי, היה לו נקודה אחת שאמרתי, ימימה, את זה אין לך. הוא דיבר על התפילה. הוא דיבר שהוא וחבר שלו, שהם היו שותפים, שניהם לא דתיים, נכנסתי, אני זוכרת, לבית שלו, וראיתי את השותף הזה, ואמרתי, מה הם עושים ביחד? לימים, הבת שלי שולי התחתנה עם הבן של השותף. וואו! כן. די, מדהים, איזה יפה! מדהים, זה עולם נורא קטן. וואי, מקסים! והם שרו ביחד, אדון עולם על גיטרה. ואמרתי, מישהו עוד מתרגש מהמילים העתיקות האלה שאנחנו... וממש לפניו יצאתי עם שידוך שהוא היה חזן. ואמרתי, הנה מישהו מתרגש מתפילה, ואז שמעתי אותו מחזן, וזה היה כל כך מת, ואמרתי, יא, מה יהיה על הדתיות שלי, עד מתי תהיה כל כך מתה? והוא הגיע מתלהב, בעלי תשובה מתלהבים מתפילה. נכון. וזה פותח עולם חדש. כי זה לא היה, כי לא מחנכים בבית ספר, לזה. ממש לא. יותר תעשה, כי ככה צריך. מי מחפשת? אני רואה את בנותיי בוגרות סמינר, והן חיפשו בן תורה.
מישהי חיפשה בין תפילה, מישהי דיברה על, על המיומנות הזו בכלל, זה לפשוטי עם, זה לאהבלים. אז זהו, מתפלל בכוונה, זה יופי, זה בן אדם מיוחד. אבל זאת מעלה. אדירה. כן. טוב, ותראי אותו היום, עשית, עשית נכון. ממש, ממש, זה, ממש. זהו. ואם מסתכלים עליך, אז תמיד את כזה, את מלאה בשמחה, ואת תמיד חיובית, ואת תמיד, זה מאוד קשה להיות כל כך אופטימי כל הזמן. זה מעייף. א', את צודקת. קודם כל, מתי מגיע הרגע שאת אומרת, די, לא בא לי, עכשיו די. עכשיו אני עצבנית, עכשיו אני בוכה, עכשיו אני, לא יודעת. תראי, חוש הומור הוא נשקם של האנשים הטרגיים. נכון. אני, יש לי צד מרוקאי, כמו שציינת. ואז זה סופני. עכשיו, אם את לא צוחקת כשזה סופני ככה, אני תמיד אומרת לתלמידות שלי שמתארות לי דייט, מה אני עושה איתו עכשיו חצי שעה? למה זה קורה לי? למה זה מגיע לי? ואז אני אומרת להם שחוש הומור זה כמו, לא עלינו, סליחה, מוות קליני. צאי רגע מהסיטואציה, תביטי בשניכם מלמעלה. זה לא מצחיק, זה לא מגלגל, והפרספקטיבה של ההומור זה סוג של מוות קליני, די אני מתה, ואת מסתכלת ואך פתאום, זה קרה לי פעם כשקראו לי נשים מכפר עיר דוד, גרים שם ערבים ואיזושהי מובלעת נכון. של נשים נכון. מהממות, נכון. אמיצות נכון. יהודיות. אבל אין איך להגיע לשם, וזה סמטאות כאלה, אז ירדתי על כל עקביי וגינדורי, וזה היה ירידה כזו, וואי, וואי. ומלא זבל, ואז תפסתי, איך הבן שלי אומר, גלבה, אם תפסה גלבה, ומלא מלא מערים ערבי. צחקו? מה צחקו? זהו, ורציתי למות, כל הרבנות שלי, כל... ואז אמרתי, ימים המוות קליני, ופשוט הסתכלתי על הסיטואציה מלמעלה, גלגלתי לצחוק. הומור זה, זה חובה. נכון. זה ניידת טיפול נמרץ. ממש. לא, זה גם נותן, זה חשוב לדעת לעשות את זה, כי אז אתה יכול לנצח הרבה רגעים לא פשוטים. אז פה יש לי חדשות רעות. או שאת נולדת עם זה, או שאת מתה בלי זה. הבנתי. חוש הומור לא לומדים. לא לומדים. ומי שאין לו. בעיה. אין לו. בעיה. נכון. אבל באמת נולדו לך 9 ילדים. והנה אנחנו מגיעים באמת מתוך הצחוק והזה, אבל אחד מהם באמת נפטר, שהוא היה רק בין 3 חודשים. נכון, נכון. מה קרה? היה לו מום בלב, כבר בהיריון אמר לי הרופא הרע של האולטרסאונד, שהוא היה רופא טוב, אבל רע, והוא אמר, את חייבת, הוא, לא, הוא אפילו לא דיבר אליי. הוא עשה, אני זוכרת את זה, והוא אמר לאחות, לא יודעת כל מיני מילים שלא הבנתי, ואז אמרתי לו, מה, מה, מה? ואז הוא אמר, את תצטרכי להוציא את זה. ואמרתי, למה? אז הוא אמר שחסר איזשהו חדר בלב. רק אחר כך גיליתי לכמה אנשים חסר החדר בלב, לא פיזית, אבל... ממש. מי לא מסתובב עם איזה... חור בלב. חיילים מתים בלב. וזהו, והוא אמר לי, הילד הזה יתבע אותך למשפט אם לא תוציאי אותו. זה היה נורא, ואז התעורר בי דווקא. אמרתי, רגע, זה הגוף שלי, והפולשנות הזו לא מוצאת חן בעיניי, ואני אלך לשאול רבנים, והם אמרו לי, את מחליטה, זו החלטה שלך. וואו. כן. זאת אומרת, הלכתית יכולת לעשות את זה אם היית בוחרת גם. נכון. ובחרת שלא. נכון. אמרתי, אם הוא צריך למות, ידי לא תהיה במעל, אני אאפשר את החיים שלו עם איכות חיים ירודה מאוד, זה נכון. ואני אתן לו למצות את הרגעים האלה. לא רוצה להיות חלק מההוצאה להורג הזו. שאני חייבת לציין עכשיו שכשרבנים פוסקים, זה מה שצריך לעשות. אבל לא פסקו לך חד משמעי, השאירו לך את הבחירה. השאירו את הבחירה, כן, עם המון אמפתיה והמון המון, באמת, פה אני צריכה... אבל עברת המון דברים גם לא פשוטים, זאת אומרת, הוא היה לו חיים מאוד לא פשוטים בשנה ו3 חודשים, הרבה ניתוחים, הרבה סבל. הוא תמיד היה כחול, כי לא היה לו מספיק חמצן, והיו באים, אני זוכרת, סטאג'רים לצלם אותו ממש, את כף היד הכחולה הזאת, השפתיים הכחולות האלה, לא היה מגיע לו חמצן, הוא נאבק על נשמתו. אסור היה לו לבכות? אסור היה לו לבכות. הוא לא בכה, הוא בחוכמה גדולה ידע לא להפעיל את ה... צריכת החמצן המוגברת הזו, מה שאנחנו לא יודעות תמיד לעשות,
והוא פשוט לא בחז, תמיד הוא היה על הזרועות, ותמיד עטוף, ותמיד. פעם היחידה שהוא באמת בחה בקול גדול, יצאה נשמתו ב... וואו. כן. אבל עצמך הזאת הייתה ההחלטה הנכונה. אני תמיד זוכרת את הגנטיקאי, דוקטור רוטשילד, אישה לא דתית בהגדרה, והיא אמרה לי, מה החלטת? ואמרתי לה, אני חושבת שאני רוצה להשאיר אותו, והיא אמרה לי, עשית בחוכמה. כן? אל תוותרי על זה, כן. אני זוכרת אותה כל כך לטובה. כי מה היא אמרה? למה? היא אמרה לי, הוא לא יחיה הרבה זמן, ולא תצטערי לעולם. כי יהיו לך, והיא צודקת, זה גידל בי בלוטות אימהות אחרות. אולי גם באחים, אולי גם בתוך ברור, כולם. ברור, ברור, ברור. כולם הם שותפים. פתאום הבנתי שלא כולם... את יודעת, למדנו את... מותר לי? בטח. מותר לי לשעמם את הסופר. לא, את לא, את לא. למדנו פרשת תולדות. כן. אז למדנו אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. מה הכוונה? קרה נס בברית מילה של יצחק, שהשם עשה את הפנים שלו בדיוק כמו הפנים של אברהם, כדי שלא יגידו ששרה... הייתה עם אבי מלך, והוא נולד מאבי מלך. וואי, איזה נס. ואני תמיד אומרת שזה נס. כשילד הוא שטנס של אבא או של אמא. ותפסיקו לחכות שזה יקרה כך. תפסיקו להזדעזע כשזה לא כך. ואני מאוד הייתי כזאת, אני יקית, גודלתי לחינוך יקה. כולם יצטיינו, כולם יהיו זה. כל הילדים שלי יעשו כבוד לאמא, למה אם לא? ופתאום הקדוש ברוך הוא. אז בכל פעם שיש תמונה של שמחה משפחתית, אז אני כל כך אוהבת את השן החסרה, כי זה ילדתי ככה כל שנתיים, ופתאום וזה חייב להיות בכל בית, לא במוות, אבל בסוג מסוים של תמונה לא מושלמת. מושלמת, טוב, זה לא מושלם, אבל תכף אנחנו נמשיך לדבר על זה עוד, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרצרה, ועוד מעט אנחנו חוזרות כאן לשיחה עם הרבנית ימימה, אני כבר חוזרת. חזרנו אליכם, ואיתי נמצאת הרבנית ימימה מזרחי, ואני נרגשת מאוד. ולפני הפרסומות אנחנו דיברנו על בנך יוסף חי, זכרו לברכה. ואת אישה מלאה באמונה, ואת חזקה ואת מחזקת, אבל מה עם רגעי המשבר? זאת אומרת, מה עם הרגעים האלה שזה קשה? נכון, נכון. אז באמת זה הזמנים של לימוד האמונה, כי ידיעה זה כשאת יודעת משהו, וכשאת לא יודעת, את פשוט נעלה. תמיד אומרים לי, איך אישה מאמינה מקבלת דבר כזה? ואני אומרת, איך אישה לא מאמינה מקבלת דבר כזה? איזה נס שיש לנו להגיד השם השם, ומי נתלית הדבר ה... הוא הרי גדול מכולנו. אני תמיד זוכרת את הרופא הזה, הממש לא דתי, הבכלל לא דתי, שעבר פעם כשעשו לו... את אחד הטיפולים המסובכים, והוא ברוך השם הצליח, והוא אמר לי, תמשיכי להתפלל מזרחי. וזה היה יפה. יפה. כאילו, מה היינו עושים בלי זה? אני תמיד מאלה שאומרות, אם לא היה אלוקים, הייתי ממציאה אותו. מה נעשה בלי? באמת. ומה הדבר הראשון שעבר לך בראש כשהוא נפטר, את זוכרת? כן, כן. למרבה הבושה, כשחדל ה... המוניטור הזה, ופתאום ראיתי את הגרף יורד, הרגשתי שהוא נפטר, got rid of, הוא כל כך לחם, ואנחנו כל כך נלחמנו, ופתאום הייתה לו כזו שלווה, אחר כך באה העגלה הריקה, המיטה הריקה, המוות, אבל בשנייה שזה קרה, הרגשתי כל כך שמחה בשבילו. שהוא השתחרר. ראיתי ממש בעיני רוחי את הנשמה שלו. אף על השמיים, בכזה שחרור מכלא הגוף. זה בטוח. זה היה נכון. ואת מרגישה שזה נתן לך... את הולכת הרבה לאימהות... נכון. שהם איבדו ילדים או נכון. שקולו או כל... נכון. ואת מנחמת הלאומית. אני תמיד אומרת, כמה פעמים בישום ממני, שאני... ואמרתי, אני לא מתאימה לתפקיד, וואו. קשרו לרבנית ימימה. וואו. זה, את כאילו, את באמת המנחמת הלאומית. אני... את חושבת שזה נתן לך את הכלים לזה? בטח. אני גם מנחמת את עצמי בכל פעם שאני הולכת לנחם. ואני תמיד אומרת שהיה לו פה מד סטורציה, שכל הזמן מדד את רמת החמצן שלו. המתנה שקיבלתי, אמיתי, וזה נשמע מיסטי, אבל כשאני אוחזת בידה של מישהי, אני מרגישה את רמת הסטורציה של הבדם. אני אומרת לקדוש ברוך הוא, היא בקושי נושמת. ואז אני יודעת שכמו הילד שלי, אסור שהיא תבכה. אם היא תבכה, היא תמות.
אז אני אצחיק אותה ואגלגל אותה ואגיד לה, לכי לבזבז ותעשי לך כיף, כי אני צריכה שהיא תנשום. אז זה הדליק לי מין צ'קלקה כזאת של עזרה ראשונה, וכאילו, עכשיו, תראי, ניסיון זה זוועה. אז לפחות שאני אהיה בעלת ניסיון עכשיו. עכשיו שיהיה לי מזה איזה חר מהגועל נפש הזה. ממש. טוב, אני עושה איתך מעבר חד, אני הולכת להראות לך סרטון קצר ותכף מדבר עליו. יואו. קדימה תגידו אחריי, ישימך אלוהים. כשרה רבקה רחל ולאה. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן, מדהימות, מדהימות. יהי רצון שתצמחו, יהי רצון שתשמחו, יהי רצון שלא תשכחו לעולם שאתן כזה נס נסתר, כזה צמח בר. וואו, קודם כל איזה מרגש כל כך הרבה בנות. שלא תופסות מרחק. איזה, לא מברכות אחת את השנייה נוגעות. כבר, נראה לי הזוי, המפגש הזה פנים אל פנים. את מתגעגעת אליו? אני, נראה לי שאני אפחד. לא. אני, זה כבר מפחיד אותי, מסות כאלה של... אני רואה אותן בריבועי זום, אבל ככה, אני אבקש מהם להגיע עם ארגזים, אני חושבת שאני ש... אזהה אותם. אה, גדול. לפנתי איזה ארגזים. איך את באמת עם המקום הזה של ככה לברך ו... אני מאוד מאוד מאמינה במעגל החשמלי הזה, כשנשים, זה היה שם 3,000 נשים, זה 6,000 ידיים, וזה סגירת מעגל חשמלי, כשאחת נוגעת באחרת ומברכת, ואני חושבת שמלמעלה הקדוש ברוך הוא פתאום רואה איזה מעגל חשמלי, אור ענק, ואומר, רגע, רגע, משהו מדהים קורה שם ומגיע. אני מאמינה בכוח של כל אישה להזרים את ה... תמיד אני מספרת שהלכתי לרב עובדיה, יוסף, אמרתי לו, מבקשות ממני ברכה, ורק אני יודעת מה יש פה, אני לא רוצה להיכשל ולשון הרע עליי. ואז הוא אמר לי, איזה הבל, שכן בא, מבקש ממך מקדחה, את לא תגידי לו, אני פוחדת לתת לך, ואם זה לא יפעל, ואם המדף בסוף ייפול, ביקשו תתני, אז אני נותנת. אז ככה. וככה. בפשטות. ויש את זה לכולן, בקצות האצבעות. נכון. את יודעת, בהרצאות שלך, בשיעורי תורה, בכל מקום שאת נמצאת, את מאוד מותקנת, את יודעת מה קורה בפוליטיקה, מה קורה בתרבות, את יודעת מה מוזיקה, את יודעת מי חם, מי לא חם, את יודעת מה קורה, שירים של אמנים, את מצטטת. איך את מצליחה לחבר, כי נגיד אנחנו הבעלי תשובה, אז אנחנו בגלל שכאילו היינו כל כך מורבבים, אנחנו אומרים, טוב, טוב, צריך לחתוך רגע קיצון לשם, אבל את מצליחה את הכל, איך... זה החינוך שלי, הצד היקה שלי, אבא שלי, הרב רוטשילד, ולינתן רוטשילד, זכר צדיק לברכה. אז הוא גידל אותנו בשיטת הרב שמשון רפאל הירש, תורה עם דרך ארץ. זאת אומרת, אין מצב שאתם לא מעורים בחדשות, בתרבות. אז ככה זה היה כל יום שישי, האמא הייתה מנקה, ואבא היה מושיב אותנו ללמוד אופרה חדשה. וואו. זה היה סיוט. סיוט? אז היה לנו פטיפון, ואז היינו שומעים את האופרה בתקליט, ואבא היה אומר, ואיזה כלי נכנס עכשיו? וידענו לומר, עכשיו זה הכינור, עכשיו הטובה. היינו שרים את פרוידה, האופרה לשמחה, בגרמנית, מההתחלה ועד הסוף. כשהוא היה הולך רגע לשירותים, היינו שמים את זה על 75, שאז היה... ואז, אבל הוא פשוט הכריח אותנו. הוא היה אומר, אתם צריכות את כל המנעד הענק הזה, ורק ככה, מתוך זה תבלוט היהדות באורות מדהימים, כשהיא מוקפת בכל כך הרבה ידע. זה חסר היום, עדן. אני נורא מבכה על זה, נורא. גם ידע בתורה סופו שלא יהיה, כי ערך הלימוד כל כך ירד. אז למשל, שוק העצות, אני לא מזלזלת, יש כל כך הרבה קואוצ'רים וקואוצ'ריות שעזרו לאנשים, נכון, אבל אני מאמינה בכוח הלימוד,
מגיעה לשיעור, היא לומדת מטריה שלא קשורה עכשיו לשלום הבית שלה, כי אני לא עברה לה איש חדש. זה שקר לומר. אני כן עברה אישה חדשה. היא תחזור הביתה ותרגיש שווה, כי אם יש משהו שזוקף את קומתך, זה אינטלקט וזה לימוד. ולקחו לנו את זה. לא מזמן ראיתי מישהי שביקרה ספר ילדים, ופשוט התאבלה על הספר, היה כתוב, חבק את החבר שלך, הקשב לו כשהוא מדבר. היא אומרת, מה זה, הסיפור מת. פעם היינו מבינים את המסרים האלה מדירה להזכיר. נכון. להכיל את השונה. נכון. היום נותנים לך לפה. לפה לא עושים ורק עכשיו. בלי הסיפור הגדול שנותן לך תחושת גודל שאני פענחתי את הטקסט הזה. את חינכת את הילדים ככה? כן. כן? הילדים שלי לומדים גדולים. חלק יש להם סיוטים ממני, כן. שאם הכל הכי מספר והזה, כן. בהחלט. אבל איך את מוצאת האיזון? כאילו, את לא מפחדת שזה ימשוך אותך יותר? לא, למשל, אין לך אינסטגרם ואין לך, זאת אומרת, הרשתות לצורך העניין, שזה החולי של הדור, אז אין לך? אין לי, לא, אני הייתי נשאבת לשם, אני חושבת. אבא, אני מאוד מאוד מקנה ומתגעגעת לדתיות הבטוחה שהוא הנחיל לנו. אין ספק שהשיטה שהוא הנחיל לנו, שיטת רב שמשון רפאל הירש, עצומים כל הרוגיה, זאת אומרת המון המון לא המשיכו בדת. אבל אבא נתן לנו את זה במילונים כל כך נכונים, וכלום לא הבהיל אותי, שום טקסט, שום, אף פעם לא. מה יש לי לפחוד כשיש לי ביד אוצר כזה? אז הוא ידע פשוט לייקר מאוד את התורה לצד החול לצורך העניין. עצם זה שלמדנו את כל לימודי החול וגם את ההוגים הרעים מאוד, אבא היה מדבר המון על שפינוזה למשל. וואו. תפו. אז זה להפך, זה כל כך עצים את מה שיש לנו. מדהים. כתוב ככה, כל האומר רק תורה יש לי, גם תורה אין לו. כך אמרו חז"ל בגאונותם. כי היא צריכה לבלוט על פני דברים אחרים. אם אנחנו מדברים על לבלוט, אז באמת מאוד חשוב לך לראות. אסתטית, עקבים, תמיד את על עקבים, אימא, לאיך את עושה את זה? אני חמש דקות, אני כבר מחפש תפני. אני יולדת בעקבים. בזום את עם עקבים? לגמרי. לא. אני תמיד מראה להם, לא זלזלתי בכם, הנה, זה יתאים לבגדים, ברור שכן. בטח. ולמה זה כל כך חשוב? למה זה חשוב? אז קודם כל, מפני שהיום, ברוך השם, יש לי כל כך הרבה שיעורים נצפים, אז זוכרים את זה לפי הסמלה, זה הסגול, לא, אני ראיתי את זה. זה המשובץ. אז קודם כל, ודבר שני, אני רוצה מאוד מאוד להנחיל את זה לנשים המהממות והיפות והמדהימות שצופות בי. זה חשוב. זה חשוב עבורך. וזה, אני יודעת היום שכשהן מגיעות לשיעור או לזום, הן אומרות לי, פחנתי ממך, אז לא יודעת מה. התלבשתי. התלבשתי. כן, זה מאוד קשה שאת פתאום מוצאת אותם מרוחות על איזה מיטה. וואי, אז זו. אוכלות במבה. אז זו, וזוגות רבים. תנמיכי אותה, אבל הנמכתי אותה. לא, היא צועקת, אני. לא, זום זה פשוט חוויה. חוויה. זה להיכנס לאנשים הביתה. בתוך הבית, ממש, ממש, ממש. נכון. איזו אימא את, איך את מגדירה את עצמך? אז אימא פיזית די עלובה. אימא שלי זה היה בישולים. הייתי באה מהאוניברסיטה ב-10 בלילה. היא תחמם, היא תגיש, היא תראה שטעים לי, היא תוסיף. לא. אז לא. אבל יש להן משהו לספר, זה יהיה אני. ולי יש משהו לספר, זה יהיה הם. והם חברים מדהימים ו... ואת הנפש שלהם אני חושבת שאני מזינה מאוד. את הגוף? פחות. אז רגע, מה הם אוכלים במשך השבוע? אז בעלי שיחיה רב חיים הוא בשלן מאוד מאוד מוצח. אני מבשלת לשבת. אה, את מבשלת לשבת? כן. מה את עושה, סיר חמין? סגרת העניין? לא, אני עושה, לא, אני עושה משהו, אני משביצה בו. נו. אז זה הדגים החריפים. נו, בסדר. זה כן. אז את לא מבשלת גם, לא, כן, אני רוצה מאוד, להראות, סליחה. תקשיבו, אם הייתי משקיעה בזה, אז זה היה... הייתי מעולה. כן. לא, אני אימא, לא, לא, לא מספיק, לא. זה תמיד על חשבון. אין, מי שתגיד לך, אני בקריירה, ואני בבית, וברוך עשה. זה או זה או זה. אבל למרות שפעם שמעתי שאמרת,
ודווקא אחת הבנות שלך הייתה ליד כשאמרת את זה, והיא עשתה ככה, שפתאום הבנת שדווקא הייתי אמא נוכחת, כי בעצם הייתי יוצאת מהבית אחרי שהם כבר כאילו סוף היום כזה, כבר הולכות לישון. נכון, אני בצהריים בבית. הבקרים והערבים אינם. צהריים כשעוד היה בתי ספר והם היו שווים מהם, אז אני הייתי שם... שזה מאוד חשוב. כן. טוב, הרבנית, תראי, אני רוצה... את מחכה כבר שיגמר כל הדבר הזה, ותוכלי לחזור לשיעורים הפרונטליים, לראות את הבנות. אני יודעת שמאוד מאוד מתגעגעות אלייך, לקרבה הפיזית. הגעגוע הוא אדיר. להגיד לך שלא גיליתי את יתרונות הזום, זה לא יהיה נכון. זאת אומרת, זה המון מדינות, זה המון נשים שמעזות להגיע לזום, ולא יגיעו במקום שיש בו איזה קוד לבוש, או בית כנסת, או... ופה הם ייכנסו עם הגופייה ועם הזה, ואני רואה אותן ואני כל כך שמחה לבואן. ויש לזה יתרונות אדירים, הריחוק הוא מאוד קשה. הטונים שלך, של כל מרצה דרמטית, שזה להנמיך ולהגביה, הן. נכון. שזה הכל כל יעקב. לימוד תורה חייב להיות מוזיקה, ופה לא שומעים מה אמרת הרבנית. רגע, זה התנתק. אז בואי תתני לנו איזה משהו מחזק לתקופה. וואו, אז באמת מה שאני חושבת שמחזק פה זה באמת להבין את הכוח של הבית. כתוב למשל על יצחק, ויזרע יצחק בארץ ההיא, בשנה ההיא, מאה שערים ויברכהו השם. ורשי כותב בשנה ההיא, שנה קשה, בארץ ההיא, הארץ הייתה קשה. והוא יכול היה כמו אברהם לקחת אישה אחרת, אבל הוא רצה את ה... אישה ההיא. הוא יכול היה לקחת בן אחר, כמו שאברהם גירש את ישמעאל, אבל הוא רצה את הילד ההוא. הוא יכול היה לרדת לארץ אחרת, כמו אברהם וכמו יעקב, אבל אין לו ארץ אחרת, גם אם אדמתו בוערת. אין לטוס, תפרקו מזוודות, אין ללכת למקום אחר עכשיו. זה האיש שלך, זו האישה שלך, האישה ההיא, האיש ההוא. ופתאום להגיד איפה ישנם עוד אנשים, כמו האיש ההוא. זה לימוד ענק. טוב, בעזרת השם, שנזכה לייקר את הבית שלנו. ואת מייקרת אותנו, הנשים, ומייקרת את הדתיות, ומייקרת את הצניעות. ברוך השם. ואני אומרת לך תודה, זה כי אני חייבת לראיין בסוף. לא, לא, תודה. מה קרה שיראיינו? אין, זהו, נגמר הזמן. תודה רבה, רבני, תודה רבה שבאת. באמת, תודה רבה רבה. אנחנו סיימנו, אני אהיה כאן שוב בקרוב עם עוד תוכנית של מדברים מעדן הראל, תודה שצפיתם בנו, לילה טוב.